אני רוצה לתקוף אותך קצת. לא נורא. אבל אל תוציא מסקנות עד שלא שמעת אותי עד הסוף. אני שומע. אתה עושה דבר רע מאוד בזה שאתה נותן שירות טוב ללקוחות. תראה מדוע. מקלקל אותנו. לא, תראה מדוע. עוד חס וחלילה נתרגל לקבל שירות. אתה גדלת בזכות זה שמישהו נתן שירות רע מאוד לאנשים. וזה דרבן אותך קדימה. אתה עכשיו סתמת את הגולל לכל הצעירים בזה שאתה נותן שירות טוב, ואף אחד אין לו אמביציה להצליח כמוך. לא, סוף לא. סוף מצאתי משהו טוב בממשלה הקודמת. הרגילה אותנו לשירות רע, ואולי יצלמח משהו טוב. לא, לא. רק שלא יקלקלו. יכול להיות שאותו סיטונאי נתן שירות מצוין לאותו מיני מרקט שהוא שירת אותו, או מסעדה או איזה מוסד. יכול להיות שהוא נתן לו שירות מצוין. הוא לא נתן שירות טוב לאותו מישהו שהבא לו תרחה, אותו מישהו שביקש ממנו קופסה אחת או שתיים. תאמין, זה היה מעביר לו לתרחה. אני לא אומר שאותו סטנאי לא נתן שירות טוב. בתחום שלו יכול להיות שהוא נתן שירות טוב. בסופו של דבר כולם נותנים שירות טוב. אין כזה דבר. אבל בתחום שאני עסקתי ובמה שאני עשיתי, הבאתי את זה מתוך הבטן, מהרגש, מהמחשבה ו... אולי מבחינה אסטרטגית בשיחה הזאת, אני למדתי, אולי אתם ידעתם את זה קודם, אבל אני למדתי פה שתי אסטרטגיות. אחת, לקחת אסטרטגיית שירות שמתאימה לסוג א' של לקוחות ולהעביר אותה לסוג שני. זאת אומרת, מודל שעובד בענף אחד ולהעביר אותו לענף משיק, זה אחד. שתיים, בא עסק קטן שרוצה לגדול, ואומר, אני אתן מקום במדף לעסקים קטנים. א', מכיוון שזה פילוסופיית העולם שלי, אבל ב', מכיוון שעסקים קטנים בעצם יכולים לבקש מחיר קצת פחות גדול. לעומת זאת, העסקים הגדולים, האוליגופולים פה, מנצלים את הצרכן, ואני לא אתן להם לנצל את הצרכן דרכי. גם אני ארוויח מזה, וגם הצרכנים שלי ירוויחו. בעצם זה מרמז על כך שאולי שיתופי פעולה בין עסקים קטנים בישראל יכולים לעשות איזה, לתרום לשינוי שהמפה התחרותית שלנו זקוקה לה. אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לי מול קוקה קולה. לפני 15 שנה, אני חושב, 15-16 שנה, קוקה קולה החליט שהוא שם מחיר על הבקבוק, על שישייה ועל 12. שם מחיר למוצר. ואז הוא החליט שמי שקונה בקבוק, ישלם, בקבוק אחד ישלם יותר יקר, מי שקונה שישייה, ישלם קצת יותר זול, ומי שישלם 12, מי שיקנה 12 יחידות יקנה עוד יותר בזול. באתי אליו ואמרתי לו, לא, אני רוצה למכור את הבודד במחיר של 12. אומר לי, למה? אומר לי, קודם כל, אמר לי, אם אתה תעשה את זה, אני לא אספק לך סחורה. וחוץ זה אמר לי, למה אתה רוצה לעשות את זה? אמרתי לו, תשמע, למה שאני אעניש את אותו בן אדם מבוגר שלא יכול להרים 12 בקבוקים? למה אני אעניש את אותו זוג צעיר שלא צריך 12 בקבוקים? אני רוצה למכור את אותו בודד במחיר של 12. ואז פתחתי את הארגז של ה-12, שמתי אותו על המדף, חילקתי פר 12 והתחלתי למכור. ומה הוא עשה באמת? לא סיפק לי סחורה, אמר לי, לא, זה לא האסטרטגיה שלי. האסטרטגיה שלי שמי שיקנה, הוא רצה לדחוף את האנשים שיקנו יותר. על ידי ככה שהוא רצה ובא ואמר, מי שיקנה 12 יקבל יותר זול, ואז כאילו אז אותו בן אדם היה מתפתה והיה קונה 12. אמרתי לו, לא, זה לא השיטה שלי. כל הזמן חשבתי על הצרכן, לאורך כל הדרך. לא, חשבתי על אותו זוג צעיר, על אותו מבוגר שהוא לא יכול להרים 12 בקבוקים, ואז באמת זה מה שעשיתי, ואז הוא לא סיפק לי סחורה. אני זוכר, שמתי שלט בגדול על הסטנד של קוקה קולה, ורשמתי, לקוח נכבד, עקב זה שקוקה קולה רוצה שאני אמכור את זה יותר יקר. אני זוכר, נכנס מישהו מהממונה על ההגבלים, ראה את זה, שאל אותי לקוח, סיפרתי לו, וגם באותו יום נכנסה איזה כתבת של גלובס, גם כן לחנות. בירושלים זה היה? בירושלים, כן, בירושלים. ואז הממונה, קודם כל גלובס עשה כתבה למחרת, באופן אוטומטי שיש כתבה, אז אותו בחור מהממונה ישר הלך לקוקה קולה, שם מנהל השיווק, עצרו אותו אותו יום, ומאותו יום שמה שקרה, הם עשו אותם את קוקה קולה כמונופול, וברוך השם גם חייבו אותם להוריד את הקטע של המחיר. זה קטע של חשיבה, איך אתה חושב על הצרכן שלך, לא חושב רק עליך. במחשבה שלי מולם, אני הייתי מעדיף שבן אדם יקנה 12 בקבוקים, לחייב אותו לקנות 12 בקבוקים. לא,
אמרתי, אותו בן אדם שאני רוצה שימשיך לקנות אצלי, לא לבוא ולהקשות עליו את החיים, זה דרך חשיבה שלו.